הספירה לאחור מתחילה עכשיו. השישה בדצמבר 2020. זכרו את התאריך. מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו. האם הנאשם מודה באשמה? הנאשם לא יודע. איזה יודע? לא רק שלא יודע, אם רק נאפשר לו, הוא גם לא יגיע לבית המשפט. הוא יפרק את הממשלה. יפזר את הכנסת. יגרור אותנו לעוד מערכת בחירות, המזוהמת מכולנו. יקים ממשלת מעבר. ואז עוד בחירות. ועוד ממשלת מעבר. הוא יכניע את רשויות החוק. יכריע את שומרי הסף. יבטל את המשפט. ואז שוב ממשלת מעבר. כי השיתוק של מדינת ישראל טוב לבנימין נתניהו. בנימין נתניהו, אתה שוב ראש ממשלה? עדיין ראש ממשלה? איך? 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 נכשלת בקורונה. נכשלת בכלכלה. נכשלת בדאגה לחלשים. אתה לא דואג לה. ולא. נכשלת גם בביטחון. ריסקת את בעלי עסקים. נכשלת בדיווח אמת. נכשלת בלדבר אמת. נכשלת בהשקלת שוויון. המצביעים הערבים מהים בכמות אדירות. נכשלת בתואר עמידות. בתואר עמידות. נאשם בשוחד, מרמה, הפרת אמונים. שוחד, מרמה והפרת אמונים. מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו. בנימין נתניהו נגד מדינת ישראל. זה היום הדין שלו. זה הדדליין שלנו. ולכן נגביר את המחאה. נגביר את המחאה. רעננים יותר. מתואמים. מסורים. מאורגנים. נחושים. את הזמן אי אפשר לעצור. את נתניהו חייבים. חייבים לעצור בזמן.